נתחיל בפנינים שנשלחו כאן. השקרן הבלתי נלאה יעקב ברדוגו ממשיך לשרת נאמנה את נתניהו ולפזר כזבים ובדיות בכל מה שקשור לישראל ביתנו ולאביגדור ליברמן. כל מה שאמר סמוטריץ' על נתניהו נכון פי כמה כשמדובר בכתב החצר הראשי. תראה, התלבטתי להקריא את זה בכלל, לא, אבל אני ביקשתי שלא להתייחד. אז אתה ביקשת, אז העליתי את זה. שאל רגליך, אביגדור ליברמן, שאתה מדבר על אבי, זיכרונו לברכה, יונתן ברדוגו, כשאתה נותן פה את ההשוואה. אני מוכן לחבר אותך למכונת אמת, ואותי למכונת אמת, ונשאל את אותם שאלות, ונראה מי יצא דובר אמת. זה שאתה מגיב, זה על ראש בוער הכובע. אני אומר לך בצורה ברורה, אתה אמרת שלשום שפנה אליך חבר מרכז בקשר להצטרף לממשלה. אני אומר לך שאתה פעלת בימים האחרונים כפרשן פוליטי, מקורותיי אומרים את זה, ואני עומד בכם. אני מוכן להתחבר איתך, אבל ביחד למכונת אמת. אתה ואני למכונת אמת. השאלות ישאלו, שלוש שאלות אני אשאל אותך, שלוש שאלות אתה תשאל אותי. יכול להיות שתהיה הפסקת חשמל בגוש דן בגלל שהמכונה תשרוף, שלך, שלי לא תשרף. אני יודע מה אני אומר, כל שאלה שלך. אביגדור ליברמן, אתה אחד המסיתים הגדולים ביותר שקמו בשנים האחרונות. שנאה, שטנה של מערכות שלמות, ועדיין אתה חייב להיות מחובר לעטיני השלטון. אתה יודע למה, אתה יודע בדיוק למה, אבל אני מקווה שלא יישמע כל אחד בקרב חברי הקואליציה שיסכים לקבל אותך, גם אם תעשה תשובה מלאה. למה? כי מה שגרמת לעם היושב בציון בשנים האחרונות, שנאת יהודים, לזרוק יהודים למזבלה, צחוק, או התעללות במשפחות, עליית מחירים כדי לפגוע במשפחות של חרדים, כל הדברים האלה, של יהודים, לא חרדים, סליחה, איזה טעות אני אומר, של יהודים באשר הם יהודים. בוא נתחבר למכונת אמת, הנה כאן ועכשיו. אתה יודע מה, אביגדור ליברמן? גם העלות תהיה עלינו. ערוץ 14, ואם לא, אז עליי אישית, אני מתחייב לשלם. תבחר אתה את מכונת האמת, את מכון הפוליגרף, ובוא נלך ביחד. גם אולי אני אשאל אותך שאלה קטנה על קמיסה, אבל זה רק אם תרצה. אם לא תרצה, אשאיר לאיילה חסון את קמיסה, אבל אני אשאל אותך שאלות. שלוש שאלות אתה, שלוש שאלות אני, על חשבון ערוץ 14 או יעקב ברדוגו. אני בכוונה לא אומר פרטי, שלא תחשוב שאני בתוך העניין, אבל אני בטוח שהנהלת הערוץ תאשר לי את העניין, ואם לא, אני אשלם את זה. כן, בוא נראה.